אברהם בן גיגי נולד ב-1943 במרוקו למשפחה בת 9 אחים ועלה ארצה בשנת 1954. אברהם נשוי באושר לחיה מזה 53 שנים ולהם שני ילדים ו6 נכדים. אברהם גדל במושב מעונה שבגליל ועם הגיעו לגיל 18 התגייס לצה"ל. השתתף ב4 מלחמות ישראל ושרת בהמשך בשירות מילואים עד גיל 51 בהתנדבות. עם סיום שירות החובה עבר קורס חופשים במד"א והתחיל לעבוד כנהג אמבולנס בארגון. בהמשך עבר קורס מדריכי עזרה ראשונה ומתוקף תפקידו הדריך מתנדבים, נהגים חופשים ואנשי חינוך. כעבור מספר שנים התמנה למנהל תחנת מד"א במעלות. בשנת 1977 עזב אברהם את מד"א ופתח תחנת אמבולנס פרטית. בשנת 1989 הגיעו אברהם ואשתו חיה לעתלית, ומאז ועד היום הם מתנדבים בתחומי היישוב ובמועצה בדרכים מגוונות. התגייסותו והתגייסות אשתו לאורך כל השנים הנה למען אוכלוסייה נזקקת, ולא פעם אף בתרומה כספית למשפחות נזקקות ולאנשים קשי יום. לאור הכשרתו וניסיונו הרב כחובש בכיר, היה אבי בן יוזמי הקמת מערך מתנדבי רפואת חירום במועצה, לא מעט תושבים חווים לו את חייהם. אבי תורם רבות מזמנו כמתנדב פעיל באגף הביטחון. על התנדבותו המסורה, האחריות והאכפתיות קיבל תעודת הוקרה מקב"ט המועצה. אבי פעיל בקהילה ונמצא בקשר עם המועצה, בית חב"ד וגורמי בריאות למען התושבים. אבי איש רב פעלים, העושה הכל מתוך שליחות, אמונה ואהבה, ובכל מעשיו ניכרת רגישותו לקהילה ולחברה. על כל זאת ועוד, מוענק לו אות יקיר חוף הכרמל.